נחפש את הקטע. אקשן! לא. אתה נותן טעות, לא אפשר מה... קאמה. לייטס. אקשן. מי המבוגר ביניכם? אני. ובכן מומו, אתן לך מרשם, ואתה תלך לבית מרקחת. שמע יאלי, גברת רוזה, חולה אנושות. אבל אתה אמרת שאין לה סרטן. סרטן אין לה, אבל מצבה רע מאוד. יש לה כמות מחלות שמספיקה לכמה אנשים. צריך להעבירה לבית חולים. הדבר החמור ביותר הוא הסניליות, רפיון השכל. ייתכן ששנים רבות עוד יהיו לה מצמוצי תמונה, אבל זה חסר תקווה. אבל זה לא סרטן, נכון? כלל וכלל לא, אל תדאג. אין צורך לבכות, זה טבעי שהסכימים איתי. יש לך את כל החיים לפניך. ובכן, גברת רוזה, שזה בטוח. אין לך סרטן. הרופא קבע זאת באופן סופי. גברת רוזה, בקרוב תסעי. אדון אנג'י עמדה ייתן לך בשביל זה כסף. וחוץ מזה, מה אמר לך הרופא? אני הולכת למות? יכולנו לשמוע כמו קרקו? לא, גברת רוזה. הוא לא אמר לי במיוחד שאת הולכת למות יותר מכל איש אחר. מה יש לי? הוא לא פרט. קצת מכל דבר. מה עם הרגליים? הוא לא דיבר במיוחד על הרגליים. וחוץ מזה, את יודעת היטב, גברת רוזה, שעל מהרגליים אנו לא מתים. מה יש לי בלב? אולי תגיב במיוחד על הנושא הזה. מה בעניין הירקות? שו ירקות? הוא אמר משהו בדבר צמחים או ירקות? נעם, צריך לאכול ירקות כי זה בריא. תמיד האכלת אותנו בירקות. מה יהיה מומו כשאני אסתלק? לא יהיה איתי שום דבר.